רגע, איך אני אמורה להתחיל? עם השם שלה. שכחתי. קודם, אמא שמימה? אוקיי. אמא שמימה? רבע אמא שמימה? אוקיי, לא, אני אעשה את זה, אני אעשה. שלום, אמא. Also known as... הרבה אמא שמימה. Also known as... אמא שמימה סתם. Also known as... טרומפי? קוקושקה? להלן... המתכון המצולם המלא של לחוך. לחוך. ראשית כל, קמח. 750 גרם קמח. שמרים, יבשים, שתי כפות. סוכר, זה יכול להיות חום או לבן, כף, כף סוכר. תיקון, שתי כפות סוכר, אז אני מוסיף עוד כף סוכר. מלח, מלח, כף. עכשיו צריכים להוסיף את המים. יכול להיות שכאן התחרבשו הדברים בנקודות. את צריכה להשתמש בדרך כוס פלסטיק ולשים 7 כוסות. אז 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. את יכולה עכשיו להרבב היטב. תעשה את הטריק שמסובבים גם את הקערה. את רואה את המרקם של זה? די נוזלי, אבל הוא צריך להיות טיפה יותר נוזלי. אז אני מוסיף עוד כוס מים. לחסות בניילון נצמד, ולהשאיר להתפחה של שעה. כשעה לאחר מכן, זה מה שאמור לקרות לבלילה. ככה. בואי נראה איזה... זה אמור להיות a homogeneous consistency. צריך להוריד את כל הבועות, את כל הבועות הגדולות. סובב את הקערה מהר. אוקיי, זה ממש נוזלי, ממש נוזלי, אולי אפילו טיפה יותר מדי נוזלי. בכל מאות הפעמים שהכנתי לחוך בחיים שלי, תמיד אני מתרגש כל פעם מחדש כשמגיע השלב הזה. שמן? נייר וממש טיפה שמן, ממש ככה. ומצקת. לנו יש מצקת קטנטנה, אז אני שם... אני שם שניים כאלה, אבל אם יש לך מצקת נורמלית אז תשימי רק אחד. והרעיון הוא להתחיל עם אחוות קרה ולהשתמש להשתמש באש הכי גדולה וישר לשים בלילה. ואפשר להזיז את הבלילה לדפנות כדי שיהיה גדול ויפה ולהשאיר את זה ככה. נמשיך? כן. וואי, אני... זה תן לזה, תן לזה רגע. אני רואה כאן ירח. אני רואה פה כלב רודף אחרי עצם. אני רואה כאן... נראה שאתה צריך את השטוכטר. אין צורך בשטוכטר, הוא פשוט יורד מהמחבת. ככה. זה מה שאני עושה בין כל לחוך ולחוך. קח את המחבת החמה, ומריץ עליה מים. הנה, עד שהיא מתקררת. ברגע שהיא מתקררת, אני עדיין לא שם אותה על האש. אני שוב שם
קצת שמן. מגביר את האש. וחוזר חלילה. זה האקשן הבועתי שאנחנו אוהבים לראות. תגיד משהו לסיום כזה. לסיום. הכנת הלחוך הינה משימה שדורשת זמן ואינה פשוטה. עם זאת... מתגמלת. מתגמלת. תודה רבה. ותורמת. על שצפיתם. היא גם תורמת. ותורמת.